דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, כי תבואו אל הארץ אשר אני נותן לכם, ושבתה הארץ שבת לאדוני. רש"י אומר, שבת להשם, לשם השם, כשם שנאמר בשבת בראשית. ספורנו אומר, שבת להשם, שגם עובדי האדמה, כאשר ישבתו בשנה ההיא, התעוררו לדרוש את השם באופן מה. גם עובדי האדמה, כאשר ישבתו בשנה ההיא, אז הם התעוררו לדרוש את השם. למה? עכשיו קוממיות. כי מצוות השמיטה, רגע שבן אדם כל הזמן הוא יודע שהוא נסמך על העבודה שלו. כן? הוא נסמך על העבודה. וברגע שאתה סוגר לו את השיבר, אז הוא לא יודע מה לעשות. אז הוא ישר מרים עיניים לשמיים ואומר, בנו של העולם, כי ממך הכל ומידך נתנו לך, אני מחכה לך. אז הוא אומר, הספורנו, גם עובדי האדמה, מה זה גם עובדי האדמה? כאילו גם האנשים הפשוטים, אלה שלא יושבים כל הזמן ליד הספר ולומדים, כל הזמן עובד עם התפוח האדמה שלו, אבל גם הוא, כשהוא ישבות, אז הוא יתעורר לדרוש את השם. רק צריך באמת לשבות. אבל מי שלא שובת, כנראה שאין לו סייעתא דשמיא להבין את זה. בשנת תשי"ב הייתה השמיטה, ולפני כמה שנים היה סמינר, אחד הסמינרים של הערכים, כמדומני, לא יודע, אחד הסמינרים, אז עמד מישהו וסיפר, אחד המרצים, שבשנת תשי"ב הייתה שנת שמיטה, ובמושב קוממיות, המושב ניצל. וכל החגבים שהיו מסביב, אז הם לא באו ולא נגעו שום פגע רע. אז עמד שם מישהו, אמר לו, סליחה הרב, אני נמצא ב... אני יליד רווחה, ולא שמעתי על הסיפור הזה אף פעם. אם לא שמעתי על הסיפור הזה, אז הסיפור הזה לא היה. אז הוא אומר לו, תשמע, אני לא אמנם יליד רווחה, אבל אני יודע שהסיפור הזה הוא מפורסם מאוד. אז הוא אומר, לא, זה לא יכול להיות. אני הייתי צריך לשמוע על הסיפור הזה. אם לא שמעתי, כנראה שזה לא היה. אז הוא אומר, יש לך אפשרות לבדוק? הוא אומר, כן. הוא צלצל לאבא שלו, והוא אומר לאבא שלו, אבא, תגיד לי, זה נכון מה שאומרים? שככה וככה היה, והחגבים לא פגעו בעצים של מושב קוממיות? אז הוא אומר לו, כן, זה היה, מה? אז הוא אומר לו, איך? אז איך אתה, איך הסברתם את זה? הוא כאילו הרב דיבר, אתם רואים, מי ששומר על השמיטה, אז לא פוגעים בו. אז הוא אומר לו, ודאי, אני זוכר שזה היה, והמדריך לקח אותנו לשם, והראה לנו את הגבולות, וראינו, הנה פה זה הגבול של המושב, תראו, כל העצים שלהם שלמים, אף אחד לא נגע בהם. אז הוא אומר, נו, ומה המדריך אמר לכם אז? אז אמר, המדריך אמר לנו, אתם רואים? אפילו הג'וקים מבינים שהאוכל של החרדים לא טעים. זאת אומרת שהוא רואה את זה בעיניים, רק הוא יש לו תירוצים. הג'וקים מבינים שהאוכל שלהם לא טעים. אז לא עושים לזה שום עסק, שום סיפור, שום כלום. אומר הספורנו, גם עובדי האדמה כשישבתו, אז ייכנס להם קצת, כשאתה שובת, אז מאיפה הכסף? איך תתפרנס? וכי תאמרו מה נאכל? אז האדם כשיגיע למצב הזה, אז הוא יבין, הכל מושגח מלמעלה, אל תדאג, זה בסדר. למה אפשר לדבר רק על החקלאים? איך? מה אפשר לבעלי המקצוע? למה להם אין שנת שמיטה? הם עובדים על אמונה. המצווה היא על השמיטה. במקרה קוראים לזה חקלאי, כן? בוודאי שלא רק לחקלאים יש מצווה בדבר הזה. לכל אדם באשר הוא, לכל בעל מלאכה, יש לו את ה... את הניסיון, וכי תמכרו ממכר לעמיתך, או קנו מיד לעמיתך, אל תונו איש את אחיו, צריך מאוד להיזהר במצוות הונאה, הונאה דברים. זה הסיבה, ככה רבי משה פיינשטיין מסביר, זה הסיבה למה התורה, מיד אחרי מצוות השמיטה, אז כתוב, לא תונו איש את עמיתו. איך זה נכנס פה עכשיו? וכי תמכרו ממכר לעמיתך, או קנו מיד לעמיתך, ואחר כך אתה חוזר, וכי תאמרו מה נאכל בשנה השביעית, וציוויתי את ברכתי. איך זה נכנס פה עכשיו דיני הונאה? הוא אומר, אחרי שהתורה הקדימה, שבשנה השביעית שבת שבתון יהיה לארץ, ותדע שהכל מושגח מלמעלה, ושאדם לא פועל כלום, אז מיד אני יכול לצוות אותך גם, תדע לך, אל תונו איש את עמיתו.
אל תמכור איזה משהו ותדע, אתה פה, אתה מורח לו, פה אתה מסבן אותו, אל תנו, ושאת עמיתו אסור לאדם להונות את חברו, זה לאו מהתורה. כתוב שש שנים תזרע, כי תבואו אל הארץ אשר אני נותן לכם ושבתה הארץ, שבת להשם. מה זה ושב, מה זה, למה הוא צריך לומר עוד הפעם, ושבתה הארץ, שבת להשם? רש"י אומר שבת להשם, לשם השם, כשם שנאמר בשבת בראשית. אז החזקוני מפרש, ושבתה הארץ, שבת להשם, כשאתה שובת, אז תשבות לשם השם. אל תגיד טוב, אני שובת, למה? כדי שהאדמה תחליף כוחות, כדי שהיא תתרענן קצת, כדרך עובדי האדמה שלפעמים הם מניחים את השדה ככה כשדה בור. לא, אתה שובת, שבת להשם נטו, לא בשביל חשבונות אחרים. אבל יש פירוש אחר, הגמרא אומרת שאיזה אפיקורוס אחד, איזה כופר אחד, שאל את רבי יהושע, תגיד לי, האלוקים שלכם, הוא שומר שבת? אז הוא אמר לו, כן, הוא שומר שבת. אז הוא אמר לו, אז אם ככה, אז איך הקדוש ברוך הוא מוריד גשמים בשבת? אז הוא מוציא מרשות לרשות. והשמיים שמיים להשם, והארץ נתן לבני אדם, אז הוא, זו הוצאה מרשות לרשות, איך הוא מוציא את זה? אז הוא אמר לו, כי לי כל הארץ, להשם הארץ ומלואה, תבל ויושבי בה, שהכל זה כמו מעביר ארבע עמוד בתוך הבית שלו. הכל זה נקרא רשות אחת. איפה ראינו של השם הארץ ומלואה? מצוות השמיטה, שהוא אומר, כי לי כל הארץ, אני רוצה שתשבטו, הארץ היא שייכת לי, לא שייכת לכם, אני מצווה אתכם לשבות. אז ממילא, כי תבואו אל הארץ אשר אני נותן לכם, ושבתה הארץ, ואתם תשבטו. ולמה אתם תשבטו? כי השם אמר לשבות, כי לי כל הארץ. אז אם כי לי כל הארץ, אז מזה נלמד גם כן ששבת להשם, שהשם גם כן שומר שבת. ומה שהוא מוריד גשם בשבת זה לא חילול שבת, כי לי כל הארץ, להשם הארץ הוא לה, כן, לא צריך עירוב, זה בתוך הבית שלו, זה הכל שלו. וגם שבתה הארץ שבת להשם, צריך לדעת שהשבת, אם אנחנו לא נשמור על שבת הארץ, אז זה בפרשת הפרשה הבאה, בפרשת מחוקותיי, אז שם כתוב, אז תרצה הארץ את שבתותיה. זאת אומרת, הארץ בכל מקרה תהיה מושבתת. רק אנחנו נחליט אם אנחנו נהיה עליה או שאנחנו לא נהיה עליה. אבל זה שהארץ תקבל שביתה, זה בכל מקרה יהיה. אז זה הבחירה בידינו. כדאי לנו שאנחנו נשמור על השבת. ושם, כי תבואו אל הארץ. עכשיו כתוב כאן, כי תבואו אל הארץ אשר אני נותן לכם, ושבתה הארץ שבת להשם, שש שנים תזרע שדך ושש שנים תזמור כרמך. אז לכאורה זה פלא גדול. כשאנחנו באים לארץ, מה אנחנו צריכים לעשות? לבוא לארץ, לספור שש שנים, שש שנים האלו מותר לנו לעבוד, ואחרי שש שנים, אז שבת הארץ. אבל הפסוק אומר, כי תבואו אל הארץ אשר אני נותן לכם, ושבתה הארץ שבת להשם, ואחרי זה שש שנים תזרע שדך ושש שנים. זה צריך להיות כתוב בצורה הפוכה. כי תבואו אל הארץ, כמו כי תבואו אל הארץ ונטעתם כל עץ מאכל, שלוש שנים יהיה לכם ערלים, בשנה הרביעית יהיה כל פריו קודש, בשנה החמישית תאכלו. אחרי שם השנה השביעית. כן, הוא מתחיל קודם, תבואו, שבתה, שש שנים תזרע. זה לא הולך ככה. השמיטה מתחילה אחרי שבע שנים, לא בשנה הראשונה. אומר הפנים יפות, בעל ההפלאה, פנחס הלוי איש הורוויץ. הוא היה חבר של, היה אח של רבי שמלקה מניקשלבורג, הם היו אחים, בעל ההפלאה ורבי שמלקה. זה רבי שמלקה, סיפרתי לכם עליו, שהוא פעם אחת אמר, היה צריך להגיע לאיזו עיירה לדרוש, וביקש שיתנו לו איזה חדר לבד, לפני שהוא נכנס לדרוש, בזמן שזה היה בעיירה איפה שהוא התמנה לרב. וכשהוא נכנס לשם, כן, אז אמרו לו, נתנו לו את החדר, ואיזה תלמיד התחבא שם. ואז הוא רואה שהרב עושה לעצמו ככה, חזק וברוך, שרקוח, שקויח, שקויח, איזה דרשה, ככה, תופח לעצמו על השכם. חצי שעה עושה לעצמו ככה, ואז הוא יצא. אז אחר כך התלמיד בא אליו, אומר לו, הרב, תורה היא וללמוד אני צריך, מה הרב עושה ככה? אז הוא אמר לו, בגלל שאני ידעתי שאחרי הדרשה יגידו לי ככה וככה, חזק וברוך וזה וזה, אז אני מראש, כבר תפחתי לעצמי, אני כבר רגיל לזה כבר, אני מעצמי לא עולה לי גאווה ולא כלום. אחר כך יבואו ויגידו לי, אז אני אחשוב שזה ההמשך של מה שאני תפחתי לעצמי. זה אומר, יהי כבוד חברך, חביב עליך כשלך.
הכבוד שחבר שלך מכבד אותך, זה יהיה בדיוק כמו שאתה תכבד את עצמך. אני מעצמי לא מתרגש, נכון? גם כשמישהו אחר יכבד אותך, אל תתרגש, אל ת... לא ירום לבבו. הוא פעם אחת הגיע לאיזו עיירה אחת. עכשיו הוא היה נחשב, היה מהתלמידים של המגיד ממזריץ'. אז זה היה מהחסידים, לא מהמתנגדים, לא מהמתנגדים. והגיע פעם לאיזו עיירה, ובעיירה ההיא הגבאים קיבלו אותו בכבוד, ואמרו לו בכבוד, הרב ידרוש בשבת. באותה עיירה היה גר רב אחר, שהוא מר הדעת רע, והיה מסנגד, היה מהמתנגדים לחסידים. וכשהוא שמע שנתנו לו לדרוש, אמר, מה? אתם נתתם לאחד כזה לדרוש? אמרו לו, הרב, אז אדרבה, הרב יבוא לדרשה, והרב ישמע את הדרשה שלו, ואם הרב ישמע שאיזה משהו לא בסדר, הרב ישאל אותו. אז הרב יראה לו שהוא לא זה, כי הרב אומר שהחסידים לא יודעים ללמוד. שאל אותו שאלות, נראה, אם הוא יענה לך, סימן שהוא בסדר, אם לא, אז לא. אז טוב, הרב הגיע לדרשה, והוא, רב שמלקה, ישב ודרש בסוגיה של ייאוש שלא מדעת, במחלוקת אביי ורבא, בפרק אלו מציאות, שאל שמה 101 שאלות, במהלך אחד הסביר את הכל. אחרי הדרשה, הרב ניגש לרב שמלקה, אומר לו, תגיד לי, אתה, זה באמת דרשה שלך? או שאתה ראית את זה כתוב באיזה ספר? אז הוא אומר לו, תראה, אני לפני שבאתי לפה, ראיתי שגם אתה תגיע, ואני ידעתי שעלו להיות לי בושות. אז אני התפללתי להשם, ריבונו של העולם, אבא שלי היה אדם צדיק, סבא שלי היה צדיק, תעשה לכבודם, לא לכבודי, שאני לא אתבייש. ובר התפילה שלי עשתה פירות, ואביי ורבא התגלו אליי והסבירו לי את הסוגיה. אביי הסביר לי מה הוא חשב, רבא הסביר לי מה הוא חשב. אז הרב אמר לו, זה לא אתה, אתה בעצמך לא למדן, אז תלך מפה אתה. מה זה בן אדם? אביי ורבא פעם באו אליך בחלום, לא משעמם להם שם בשמיים שיבואו אליך. אליך הם לא באו, אליי הם באו, ואף על פי כן. מי שרוצה לחפש תמיד ימצא את העילה הזאת, איך את הקשקושים האלה. אומר הפנים יפות, אומר בעל ההפלאה, בזוהר הקדוש כתוב, זכור את יום השבת לקדשו, גם שם בעשרת האלה, זכור את יום השבת לקדשו, ששת ימים תעבוד ועשית כל מלאכתך. אז גם כן שואל הזוהר, איך אתה אומר, זכור את יום השבת לקדשו, ששת ימים תעבוד. הפוך צריך להיות, אתה צריך להגיד, ששת ימים תעבוד ותזכור את יום השביעי לקדשו. למה אתה מתחיל בזכור את יום השביעי? מכאן אומר הזוהר, תדע לך שכל הברכות של ימי השבוע זה רק בגלל השבת. אז אתה זכור את יום השבת לקדשו, אתה תזכור, שים לך את יום השבת שהוא מול עיניך. וממילא תדע שבששת ימים תעבוד ועשית כל מלאכתך ותהיה לך ברכה, כי מיני מתברכים. אומר הבעל ההפלאה, תדע לך גם כאן, כי תבואו אל הארץ ושבתה הארץ שבת להשם. אתה במחשבה שלך צריך להחליט, אני בא ושבתה הארץ שבת להשם. זאת אומרת, אני שובט. ומילא, אם המחשבה שלך היא כזאת, שאתה שובט, אז תדע לך שש שנים תזרע שדיך, שש שנים תזמור כרמך, יהיה לך מה לזרוע, יהיה לך מה לזמור, כי אתה החלטת, קיבלת על עצמך שאתה שובט בשבתה, שובט בשביתה, בשמיתה. אבל אם לא תשבות, לא יהיה לך מלאכה. פירוש אחר, ראיתי שרב חיים קניבסקי אומר, כתוב במחילתא, בזמן שישראל עושים רצונו של מקום, אז הם שובתים פעם אחת, פעם בשבע שנים. אבל אם הם לא עושים רצונו של מקום, אז הם שובתים ארבע פעמים בשמיתה. למה? שנה כן, שנה לא. אז הוא בשנה הראשונה יעבוד, שנה השנייה לא, שנה השלישית יעבוד, שנה רביעית לא, חמישית יעבוד, שישית לא, שביעית זה שמיטה. אז יוצא שארבע פעמים במשך שבע שנים הוא צריך להשבית את השדה. אז הוא אומר, כי תבואו אל הארץ אשר אני נותן לכם, ואתם תחליטו שהארץ תשבות שבת להשם, אז שש שנים תעבוד. שש שנים תוכל לעבוד, לא תעשה שנה כן, שנה לא, ורק תעבוד שלוש שנים. אבל אם לא, תדע לך, בר מינן. וכל המצוות, כמו שרש"י מביא, נסמכו להר סיני. מצוות שמיטה נסמכה להר סיני, ולמה מצוות שמיטה נסמכה להר סיני? בגלל שמצוות שמיטה אנחנו לומדים את האמונה שאדם צריך להאמין, כמו שדיברנו בהתחלה. ככה אדם
ככה, רבי דרמן אמר, שהיום בן אדם מקבל תלוש משכורת. אז אומר, מי שמקבל תלוש משכורת, אז הוא באמת תלוש. למה? כי הוא יודע, אני מקבל תלוש, אני לא פונה להשם, אני פונה לתלוש, אז אני תלוש באמת. אבל אם בן אדם יודע, תשמע, אין לי עבודה, אני צריך תמיד להתפלל להשם שכל הזמן הוא יחדש לי את העבודה. אז הוא המחובר הכי גדול, הוא לא תלוש. מי שתלוש זה מי שלא מחובר להשם. עצמאים, עצמאים. עצמאים וסחים. אנחנו מתפללים שייתן בלבו לאהבה גם טוב. אז, נו, אז בן אדם מתפלל. בן אדם מתפלל, בן אדם שמתפלל. עדיין מכניס אותו. אה? עדיין אתה מכניס אותו, לעצמאי אין את מילה. לא, אנחנו מתפללים אותנו את בוחו, שייתן בלבו לאהבה. מה? מה? אל תיתן בלבו, זה לא בלבו. הוא בכלל לא אחראי. זה לא הוא. זה הכל מלמעלה, הכל מכוון. אם אדם מחושבל באמת שהכל מכוון, שרה זוכה. רב, יש בפרשה הזאת מה שכתוב שבת ושבת צמוד, פעמיים שמילה שבת. שבתה, הרי שבת להשם. לא, כתוב שבת, שבת. יש פסוק, קראתי שכתוב שבת. שבת שבתון יהיה לארץ? לא, שבת, שבת. ממש, פעמיים מילה שבת צמודים. טוב, צריך להסתכל אחר כך. סיפר איזה יהודי שעובד ביחוד הצלה, הוא אמר שהוא קיבל שבוע שעבר במהלך שהיה במהלך המלחמה, אז הוא קיבל קריאה לכיוון נתיבות. זאת אומרת שהוא כבר יצא לדרך והיה בכביש הראשי, תוך כדי שהוא בכביש הראשי, אז הוא קיבל הודעה על ביטול. לא, לא צריך. זאת אומרת, זה נדיר שקורה כזה דבר, אבל ככה המעשה שהיה, ככה היה. קיבל קריאה שיש כמה פצועים ברסיסים, צריך להגיש עזרה. זה אומר שבמחשבה הראשונה הוא אומר, טוב, סתם יצאתי במצב כזה לעזוב, זה לא נחמד ונעים. אז תוך כדי שהוא נוסע, אז הוא קיבל שוב קריאה אחרת, שיש מישהו באמצע הכביש שצריך עזרה דחוף. אז הוא, בקשר, הוא הבין שהוא נמצא קרוב לאותו מקום, רק הוא לא הבין איפה בדיוק. אז הוא תקשר, אומר שהוא מסתובב, וזה היה רכב שחנה בצד, רחק של כמה מטרים ממנו. הוא הלך לשם, אומר, יש שם אישה שקיבלה התקף של אסתמה חזק מאוד, אומר, ואם הייתי מגיע דקה וחצי אחרי זה כבר היה מומחן. אז למפרע התברר לו שהקריאה שהוא קיבל, זה לא הייתה קריאה בטעות. זה קורה הדורות מראש, הקדוש ברוך הוא כיוון שהוא יקבל את הקריאה הזאת וייצא, ושלא יגיע לשם, צריכים אותו דווקא באמצע הדרך. רק שלעינינו, לפעמים כשמשהו לא הולך או כשנתקע, אז אנחנו אומרים, טוב, סתם באנו לפה, סתם הלכנו, שם ישבנו, גם בכינו, ולא צריך להתבכיין, צריך לדעת. הרב בידרמן אומר, שכשבן אדם עומד, יש את העינית הזאת בדלת, אז אתה דופק בדלת, אתה צריך להיפגש עם מישהו, אז אתה עומד בדלת, ואז אתה רואה, אם יש אור, סימן שיש כאן אור, יש אנשים. אם יש חושך, כנראה הבית חשוך, אף אחד לא נמצא כאן. זאת אומרת, כשאתה בן אדם מגיע, רואה שיש אור, ואו, יש, האור דולק. אתה רואה שיש חושך, ואוף, זה מעצבן. אף אחד לא נמצא כאן. אומר, אבל דווקא כשיש מישהו ש... כשאתה רואה עכשיו שיש חושך, אז יש מישהו מאחורה שעומד ומסתכל עליך. כשהיה אור, אז בסדר, יש אור, אבל אף אחד לא עומד ומסתכל עליך. וסיבת החושך זה בגלל שמישהו עומד מאחורה ומסתכל. וכשיש אור, אין אף אחד מסתכל עליך. הפוך. בדיוק הפוך על הפוך. אז הוא אומר ככה זה, שבן אדם רואה לפעמים שיש לו מצב של חושך, אז זה מישהו מחושך, מישהו מאפיל. אז תדבר עם מי שמאפיל, מישהו שמסתכל עליך. כמו שהגמרא אומרת שאיוב, בא השטן ואמר לקדוש ברוך הוא ככה, כתרגע על איוב. אז הקדוש ברוך הוא אמר לו, טוב בסדר, נתן לו רשות, רק בנפשו אל תיגע. אז הגמרא אומרת, זה כמו משל למישהו שאומר, שבור את החבית, אבל את הדבש תיזהר שלא ישפך על הרצפה. אז אדרבה, אם הקדוש ברוך הוא מייסר את האדם, אם הוא עושה לו איזה משהו, אז יהיה גופה. זה כאילו הוא אומר, שמע, תשבור, אבל תיזהר שהדבש לא יצא. אז הוא צריך תמיד לעמוד באיקון, שלא ישפך, תיזהר פה, נשפך. הכל מדוד, הכל מדוד. עשיתי לפני שבועיים,
דיבר איתי איזה יהודי, הוא לא שומר תורה ומצוות. אז הוא אמר לי, תראה מה זה, יש להם אח במשפחה שהוא מוגבל, הוא צריך כל הזמן טיפולים, והיחיד שהיה הכי מסור אליו זה אבא שלו, ואבא שלו, השם ישמור, קיבל את המחלה ותוך תקופה קצרה נפטר. הוא אומר, מה? אני עשיתי ברוגז עם אלוקים. מה? איך אתה יכול להסביר את זה? מה? כאילו, אסור להגיד, מה, אתה לא מתבייש? אסור להגיד, מה, איך אתה... דוד המלך אומר, מה גדלו מעשיך השם, מאוד עמקו מחשבותיך. מה גדלו מעשיך השם? המעשים שאנחנו רואים, המעשים הגשמיים שהקדוש ברוך הוא עשה, הם גדולים מאוד. על הירח בקושי אפשר להגיע. הנה, החללית שם התפוצצה, לא יכולים להגיע. לשמש אף אחד לא מתקרב, אף אחד לא מעיז, לא מעלה על דעתו. אלה שמשים קטנים של הקדוש ברוך הוא. זה, אז השמשים הזעירים, הקטנים, והם גדולים. מה גדלו מעשיך השם? המעשים הגשמיים שאנחנו עוד יכולים לראות אותם. אז מאוד עמקו מחשבותיך, מחשבות של הקדוש ברוך הוא. מי יעמוד בסוד השם? זה, אתה יכול לעמוד בסוד השם, אתה יכול להבין. את זה אתה לא יכול להבין, מה שאתה רואה אתה לא יכול להבין. אז מה שאתה לא רואה, מאוד עמקו מחשבותיך. ואי אפשר להבין בכלל. רק שאדם צריך תמיד לחזק את עצמו בדבר הזה. וזה לעולם, האמנתי כי ידבר, לעולם צריך את האמונה הזאת ואת הדיבורי החיזוק הזה. שיעשה אותם האדם וחי בקדוש ברוך הוא יעזור. העולם צריך חובת הלכות. נזכה בעזרת השם לחזק את אחינו הטועים בשמירה של המצוות, בשמירת השבת. כי אדם ששומר שבת, אז גם אם הוא חושב, טוב, אני שומר, אני לא יצאתי להפגנות, אני לא יכול לצעוק שמה, אבל כל חיזוק שהוא פועל, אז זה מעביר תדרים שלא נגלים לעינינו, אבל זה מחזק גם אחרים. זה ככה, זה ברור. בסביבת סלנטר היה אומר, שיהודי מחזק את עצמו במקום אחד, יש איזה יהודי שנמצא בצרפת, גם הוא מתחזק. אבל אין לי שום קשר אליו, אני לא יודע. הוא אומר, אבל זה כעין חוטים על כך, כעין גלים, תדרים כאלו דקים מאוד, נימין דקים, הוא אומר. מוסך הזה. סי בוקטי. זה משהו יותר דק, זה משהו שהוא לא רואים אותו. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר.